סוכר הוא רכיב כל כך שנוי במחלוקת בתזונה שלנו, ועם זאת הצריכה שלו בעולם כל הזמן עולה. אז מה כל כך מזיק בסוכר? האם זה הכמות? האם זה סוגי הסוכרים? איך נדע לזהות אותם? איך נדע ביניהם לבין סיבים, לפחמימות? וגם מה יש ביניהם שאפשר לשים עוד לנו במזון? בואו נתחיל להבין קצת יותר טוב. הסוכר, קודם כל, לפי התקן ברשימת הרכיבים, כשכתוב סוכר, הכוונה היא לסוכרוז, לסוכר הלבן שיש לנו על השולחן. אבל בטבלה התזונתית אנחנו נראה שכתוב סוכרים, ופה הכוונה לכל סוגי הסוכרים, וגם שימו לב שהוא מופיע תחת הפחמימות. אז מה ההיגיון פה ומה הקשר לסיבים, ואיך נוכל לזהות את הקשר הזה בין סוכר לסיבים ברכיבים. נתחיל מלהבין מה זה אומר. קודם כל, פחמימות הם בעצם מה שמכיל פחמנים ומולקולות של חמצן ומימן. והתערובת הזו זה בעצם טבעות ושרשראות שיוצרות את הפחמימות שלנו. והן מרכיבות את כל הרכיבים האורגניים בעולם. הפחמנים האלה שגם נקראים סחרידים מהמילה היוונית סוכר, הם השרשראות האלה של הטבעות. איך הם מסווגים? אז הפחמימות, הסחרידים האלה, מסווגים לפי האורך של הטבעות האלה. אם יש אחד או שניים, שזה אחד ודו סוכרים, אז זה בעצם הסוכר. מעל זה 3, ובדרך כלל אומרים עד 9, לפעמים עד 12, זה נקרא אוליגוסוכרים או אוליגוסחרידס, ומעליהם, מ-9 או מ-12, זה פוליסוכרים או פוליסקרידים. אבל איך נוכל מזה להבין איך הם מתעכלים בגוף? כל אחד מהם מתעכל שונה ומשפיע על הבריאות שלנו בצורה אחרת. בואו נתחיל מסוכרים. איך נדע לזהות סוכרים ברשימת הרכיבים? אנחנו נראה את הסיומת עוז. סוכרוז, גלוקוז, חלקם אנחנו מכירים, אבל חלקם גם לא. למה הסיומת הזו? גם היא מגיעה מיוונית, הסיומת עוז היא מאסט, היא נחוץ, וככה אנחנו יכולים להבין שבעצם סוכרים הם נחוצים לנו לגוף. אנחנו מכירים את חלקם שהם אלה שמספקים אנרגיה לגוף שלנו, אבל גם חלק מהסוכרים, החד והדו סוכרים, גם נחוצים לנו לבנייה של תאים, למערכת החיסון, למערכת הפריון, אפילו קרישת דם, המון מערכות. אז זה החד והדו סוכרים. נקפוץ לפוליסוכרים, לפוליסקרידים. הם משמשים בגוף שלנו לאגירת אנרגיה. אם מישהו שמע על גליקוגן למשל, וגם המילן שמתפרק בקלות, אז הם אגירת אנרגיה בצורה של שרשראות של חד ודו סוכרים. אבל הם גם בונים צמחים ובונים חרקים, אם שמעתם על חיטין וצלולוז, וחלקם הם סיבים תזונתיים או סיבים לא מסיסים. סיבים תזונתיים, זאת אומרת שהם לא בהכרח מתפרקים לסוכרים, או רק חלקית, אבל הם מגיעים למעי ונותנים לנו שם כמה יתרונות. הם נותנים את ההרגשה של הסובה בגלל שהם מתפרקים מאוד לאט. הם מעודדים את החיידקים של המעי, שאנחנו צריכים אותם לבריאות טובה יותר, והם משפיעים על כל המערכות בגוף שלנו. והעיכול האיטי הזה והתמיכה בחיידקים הפרביוטיים הם מאוד חשובים לנו היום. סיבים תזונתיים זה משהו שמדברים עליו הרבה היום, שאנחנו לא צורכים אותו מספיק מהמזון שלנו, והוא מאוד חשוב להתנהלות תקינה גם של הגוף וגם לחיים ארוכים ובריאים יותר, וכמעט כל משרד בריאות או ארגון בריאות יגיד לכם שאנחנו לא צורכים מספיק. אז איך נדע לזהות מה טוב לנו ומה לא? נתחיל מחלוקה פשוטה של פחמימות פשוטות ופחמימות מורכבות. ואז נתייחס לפחמימות הפשוטות לאלה שהן בקלות נספגות בגוף והופכות לאנרגיה. אז אנחנו יכולים להכניס לשם את החד והדו סוכרים, את הסוכרים שאנחנו מעכלים כאנרגיה. וגם אם נסתכל בטבלת הערכים התזונתיים, אז אנחנו נראה שעל כל גרם של סוכר אנחנו מקבלים 4 קילו קלוריות. זה רמת האנרגיה שאנחנו מקבלים מסוכר פשוט, או פחמימה פשוטה. ואז אם נסתכל על פחמימות מורכבות יותר, אלה פחמימות שלא בהכרח מתעכלות או מתעכלות חלקית, אבל כמעט תמיד יש להם עוד ערך בריאותי, כמו הסיבים למשל, ואז האנרגיה שאנחנו מקבלים מהם היא נמוכה יותר, 2 קילו קלוריות לגרם. על אוליגוסוכרים לא דיברנו, זה הגודל האמצעי. מה לגביהם? אז גם פה הם מאוד נפוצים בטבע, הרבה מהם חשובים לבריאות שלנו, אבל בגלל שהם קצרים לפעמים הם יכולים להתפרק בקלות, וזה מאוד תלוי, האורך שלהם וההסתעפויות שיש בין השרשרות והטבעות מאוד חשוב כדי לדעת האם הם נספגים מהר ומעלים את הסוכר במערכת העיכול ובדם, או שההפך הם מתפקדים יותר כמו סיבים תזונתיים.
בגלל שיש את העניין הזה שהם יכולים להיות קצרים אבל הם לא סוכרים, אז הרבה פעמים המתיקות שלהם היא יחסית גבוהה, אבל מצד שני הם מתעכלים למשל כמו סיבים או מתעכלים לאט יותר, ואז יש פה יתרון לתעשייה שאפשר להפחית את הסוכר, את החד והדו סוכרים שמתעכלים במהירות ונספגים במהירות, במשהו שהוא יותר בריא אבל המתיקות שלו עדיין יחסית גבוהה. אז איך נדע לזהות האם גם אוליגוסוכרים וגם פוליסוכרים הם טובים לנו ומסייעים לבריאות? אנחנו נוכל להסתכל בטבלת הערכים התזונתיים על הפחמימות. בעצם הם נחשבים פחמימות, אבל אם הם מתעכלים בצורה של סיבים, אנחנו נוכל לראות יחסית כמות גבוהה של סיבים מתחת לפחמימות בפירוט של סוכרים וסיבים, בהנחה שמפרטים. אבל אם יצרן החליט לשים סיבים במקום סוכר במוצר שלו, אז הוא ירצה לפרט על זה. וזו דרך מאוד טובה לדעת האם השארנו את התזונה שלנו כשאנחנו אוכלים את המוצר הזה. עוד כמה דברים חשובים על סוכר. סוכר פירות למשל, הרבה פעמים מפחידים אותנו שהוא פרוקטוז, שהוא סוכר לא בריא. אז פרוקטוז כעצמו בכמות גדולה, וגם מה שאנחנו מכירים high fructose corn syrup, מה שמאוד נפוץ בארצות הברית, שהוא סירופ מתירס, שמפיקים ממנו בעיקר פרוקטוז, שיש לו מתיקות גבוהה. אבל הסוכר פירות שמגיע כפרי, הוא מגיע בעטיפה. ואז אם אנחנו נסתכל על סך כל הפרי, אנחנו נראה שיש לנו שם סיבים ונוטריאנטים, והמון המון דברים שאנחנו מקבלים ביחד עם הפרוקטוז הזה, ואז למעשה הפרוקטוז הזה מתעכל לאט, ובעצם קיבלנו את כל האפקט הזה של פחמימה מורכבת. עוד משהו לגבי על האריזה בעצם שהמזון שלנו מגיע. אם ניקח להשוואה מיץ, למשל מיץ תפוזים, לעומת לאכול פרי שלם של תפוז, או להכין שייק פירות מפירות שלמים, אז כשאנחנו שותים מיץ, אנחנו מפחיתים משמעותית את הערכים התזונתיים שאנחנו מקבלים, את הסיבים שאנחנו מקבלים. תחשבו אפילו על החלקים הלבנים, על הקליפה שאנחנו אוכלים, על הפולפה הזו. זה נותן לנו המון המון ערכים תזונתיים גבוהים. ולעומת זאת שאנחנו עושים רק מיץ, אנחנו מפחיתים אותו. אז הדוגמה הזו בראש קצת יכולה לעזור לכם להבין למה ההסתכלות הזו לא נכונה. עוד משהו שהרבה אנחנו שומעים זה סוכר טבעי. אז קודם כל, לפי התקן, סוכר לבן, כמו שיש לנו על השולחן, הוא נחשב סוכר טבעי, שזה קצת מבלבל. אבל הרבה פעמים שרוצים להוסיף סוכר למתכונים, אז מדברים על סוכר טבעי, למשל סירופ מייפל, אגבה, סוכר קוקוס, סוכר חום, הרבה דברים כאלה. הם בעצם מתפרקים בגוף שלנו כמעט כמו סוכר, באחוזים מאוד מאוד גבוהים. למשל, בסירופ זה יכול להיות סביב ה-90%, כי יש שם גם מים. אבל התרומה העיקרית היא מעט טעם, וחוץ מזה ההתייחסות צריכה להיות כתוספת של סוכר למתכון. מה שיכול להיות קצת יוצא דופן מבחינת הממתיקים האלה, זה למשל סילן תמרים ודבש, שיש בהם פוליפנולים ונוגדי חמצון ולפעמים חיידקים שטובים לגוף שלנו, שיכולים לסייע ולהשאיר אותנו. אז בכמויות קטנות זה דבר חיובי וחשוב לצרוך במידה, כמו סוכר. מה אפשר לקחת מזה לסוכר? על זה שהוא מגיע בצורות שונות, ברכיבים שונים על התווית. את רובם נוכל לזהות חד ודו סוכרים לפי הסיומת שלהם, נוכל לראות אוליגוסוכרים, הרבה פעמים הם ממש בשם שלהם. בדרך הזו נוכל לבחור את המוצר במדף שהסוכר הוא הכי נמוך ברכיבים, אבל חוץ מזה גם נדע לראות האם הוא משולב עם פחמימות מורכבות יותר, וככה לסייע בעצם לתזונה שלנו ולבריאות שלנו. זה משהו שאנחנו יכולים לעשות גם בבית כשאנחנו מכינים מתוקים. אנחנו יכולים למשל בעוגיות לשלב שיבולת שועל. שיבולת שועל ידועה בזה שיש לה הרבה סיבים תזונתיים, וככה העשרנו את המזון שלנו. חוץ מזה, משהו שאני ממליצה לכם לעשות זה לנסות להוריד כל פעם באחוזים נמוכים את הסוכר במתכונים שאתם רגילים להכין. באחוזים נמוכים בדרך כלל אנחנו לא נשים לב, אלא אם זה מוצר שהסוכר נותן לו מרקם. אז אפילו לפעמים אפשר 10, ויש מתכונים שאפילו 20% מהסוכר אפשר להפחית בצורה הזו, שוב לפי הטעם שלכם, כי בסוף הכי חשוב זה גם ליהנות מהאוכל. זה חלק מהסיבה שאנחנו אוכלים אותו. להתראות.